סוית דף יוד בייז, השיעור מתחיל בעזרת השם, שלוש שורות האחרונות של הדף הקודם, הנקודותיים. הזכרנו בסוף השיעור הקודם שכל לב יפונה נשא את מרים הנביאו. מביאה הגמרא פסוק בדברי היומים. וכל לב בן חצרוין אוי לי דסזובו, הזובו זה מרים כמו שהזכרנו בשיעור הקודם, עומת נראה, אישו וסייריויס ואי לבונו יישר ושויבו וארדוין. אז קודם כל תמיה הגמרא בן חצרוין הוא היה, בן יפונה הוא כל לבן יפונה, עונה הגמרא באמת היה בן חצרוין, רק הוא נקרא בן יפונה על שם מייסוף, בן שפונו מעצס מרגלים. והקעת בן כנזו דכסיבה אל כדאו אסניאל בן כנז אחי כל לב, אז אם היה אחיו, זאת אומרת שהוא גם בנו של כנז, אומרו וחרגו ידי כנז אבי. כנז היה רק אביו החורג, דהיינו, הוא היה בן חצרוין. אבל חצרוין נפטר, ואימו התחתנה עם כנז, ואז היא הולידה את אוסניאל, אז הוא היה אחיו של אוסניאל, מותהם לא מותיו. אומרת הגמרא, די כנאמה שהוא לא היה בנו של כנז, נכסים מקום אחר בספר ישוע, כתוב כל לבן יפונה הכניזי. לא כתוב בן כנז, אלא הכניזי, מאנשי ביתו, כי הוא גידל אותו, שמע מינו. הזובו, כתוב וכל לבן חצרוין, אוי לי דסזובו, הזובו זו מרים. ולא מוניק רשמה הזובו, שאקויל הזובו מתחילוסו. בהתחלה הייתה חולנית, כמו שעוד מעט נראה. אז אף אחד לא רצה להתחתן איתה. אוי ליד, ולמינסה ונוסי לא התחתן איתה, הרי אמרנו. אומר רב ירחונון, כל הנויסה אישו לשם שומיים, מה עלה לבקוסוף כאילו יולדו. והוא הייתה חולה, הוא נשא אותה לשם שומיים, אומר רשי, כי רואי בו נמדוי מלאך רואים, והוא ראה שאחרי הזהר הוא נמוישה, אז יציד קוניס. יריויס שהוא יפונה עודוי מלא יריויס. אומר רשי, בלי תואר הדמומית, מחמת חוליה הייתה ירקרוקת, הייתה צהובה כולה. ואי לבונאו, אל תיק ריבונאו לא בוינאו. אלו השמות של בעלה שבנאה והשאה מבונה כשאר נשים, שהוא התחתן איתה ואז יוליד הבנים. אז מה השמות של בעלה יישר, למה קוראים לו כך? שיישר עשה עצמו מלטעות אחרי המרגלים, ושויבוב ששיבה וסיצרו עם מעצס המרגלים. הוא מרד בהם, וארדוין שרודו יסיצרו התגבר על היצרו שהיה מסית אותו לטעות עם המרגלים. והיא קדם רמזה וארדוין על שויו פונה עודוי מלוורד, אחרי שהוא ריפא אותה, כמו שעוד מעט נראה, אז פונה עודוי מלוורד. עוד פסוק בדברי היומים, ולאשחו רב יסקויהו יושתי נושים חלו ונרו. דורשת הגמור אשחו זה קוליב, ולא מוניק רשמו אשחו שאושחר הוא פונה בתעניויס, הוא קיבל עצמו הרבה תעניות שאינוצל מצס מרגלים. אבי שנעשה לו כהב, הוא התעסק בה ברפואות ומזונות כדי שתתרפא מחוליה. תקויה שתוקה אסליבוי לאובי שבשומיים לא להיות בצס מרגלים. אוי הוא שתי נושים. נעשה מרים כשתי נושים עבורו. על השתי מצבים, חלו ונערו. כך כתוב בהמשך, לא יחלו ונערו אבוי, אלא בתחילו חלו לא שנחוי לי, ובסוף נערו התרפא מחוליה וחזרה בתור הפנים כנערה. ובני חלו כתוב צרז וצויחה ואסנון. ובני הכוונה ביניוני, היא נבנית והתרפאת והיא נהייתה משובחת, עד שצרז וצויחה ואסנון. צרז שנעשה סורו לחברויסו, כולם מקנות ביופיה. צויחה, חד והיא מתחלפות, שהיו פונה עודוי מן כצהריים. אחרי שהתרפא אסנן, שכל הרויו איסו ביופיה, מויליך אסנן לאישתוי, כדי שתהיה איתו. כתוב בפסוק, חוזרים לגזירוס מצרים, ויצב פרוי לכל עמוי, כל הבן האילו דיורו תשליחו. מה זה לכל עמוי? אומר רבי יוסי בר חנינא, אף על עמוי גוזה. מביא רש"י מהמדרש תנחומי, עוד מעט נראה בגמרא, ביום שנולד מוישה, אומרו יצטגנינוב, היום נולד מוישיון של ישראל. אנחנו לא יודעים אם מצרי הוא או יהודי. אז הוא עמד וגיבץ את כל עמו, וביקש מהם לתת לו את כל אלה שנולדו באותו יום, וגם אל עמו, כי לא יודעים אם הוא מצרי. ואומר רבי סבא חנינא שולש גזירוס גוזר, בתחילו עם בנו ועמיתנו ישראל. הוא שמח על המילדות בלי שומרים, ולבסוף הוא ראה שהמילדות מחיות את הילדים, כל הבן הילד היוירו תשליחו, הושיב שומרים שיעשו כן. ולבסוף על עמי גוזר, כמו שפירשנו, מכיוון שעבר היום הזה, ועדיין ראו הצטגנינו ובשו לא לקה, אז הוא העמיד את הגזרה שימשיכו להפיל היהור, עד היום שמויש רבינו הושלח על ידי אמו, כמו שנראה בהמשך. וילך איש מבייס לוי, כתוב שאמרו מלאך והוא נשא את יחבד. מה זה וילך ליכון הולך? אומר רב יהודה בר זבינה שאולה בצז ביטויטונה. אמרום גודל הדוי רויו, וכולם שומעים לדבריו. כיוון שראש אומה, ראש גוזר, פרוי הראש שכל הבן הילד הירו את השליחו, אומה לשוב עונה המילים. אומה וגירה שסישתו יחבד. אום דוקולו כל כלל ישראל גודל הדור עושה, כרגמם וגיר שסני שסם. אומרו לביטו עם מרים, אבו, קושק זירו זכו יסו משל פרוי. שפרוי לגוזר, אלא לזכורים. ואתו שאתה
מגרש את אשתך וכולם עושים כמוך, גוזרת על הסחורים ועל הנקי, וזה גם לא נולדות. פרו לגוזר לבואי למזה, מי יישא על הילד? ואתו בואי למזה ולא ילמה בו. אומר רשי שנולדים ומתים וחוזרים וחיים לא ילמה בו. אבל אתה גוזר בואי למזה ובואי למה בו. הם לא נולדים, אז לא באים, לא ילמה בו. פרו ירושה סופק מסקיימס גזירוס או סופק אינה מסקיימס. אתו צדיק בוודא שגזירוס מסקיימס, שנה בבתי גזורים וביוקם לוך. עומד ואירזר אסישתו בחזרה, עומדו כולו כל כלל ישראל ואירזירו סנשסם. כתוב והיא כך, מה זה והיא כך? אם הוא חזר לקחת אותה וירזו מבו אלי? עומר רב ידבר זבינה שאוסו למייסי לקוחינו עשה חתונה רגילה, או ישיבו באפיריון שמושבים את הקלה, ואהרוינו מיריון מרגדים לפניו. ומלאך השור אסורמו כתוב, מוישיבי הקרס הבאיס, אימא הבונים סמיכום. כתוב אסבאס לוי, אפשר בסמי או שלוי שמשון אביה, כמו שכבר נראה, וקורא לו בס, משמע שהיא צעירה? מה החשבון שאתה מהבת 130? דומר הבחון מהפכנינה, יש קושייה, כתוב שהטרם מפרטת את יורדי מצרים, אז ביחד יוצא 69 נפשות. אחר כך כתוב בפסוק, שכל הנפש שבו המצרים הוא 70. אלא אומר הבחון מהפכנינה, זו יחבד איש לימה למיין ה-70, שוירוסו בדרך ולדוסו בין החוימוס כשנכנסו למצרים. שנאמר כתוב שהוא לקח אותה שיולדו יסו ללוי במצרים, לידוסו יולדו במצרים, לידוסו מצרים ואינו ירוסו במצרים. אז היא נולדה מיד שנכנסו למצרים. עכשיו כך, כלל ישראל היו במצרים 210 שנים, ומוישה רבינו הוא נולד אחרי, זאת אומרת, הוא נולד אחרי 130 שנה. למה? כי הרי כתוב שביציאת מצרים שדיבר עם פרעה היה בן 80. 210 פחות 80 זה 130. זאת אומרת שמוישה רבינו נולד, אז אמו הייתה בת 130, כי נולדה בכניסה למצרים. אז איך ייתכן שקוראים לבת? אומר רבי יהודה שנוילדו בו סימון אינרוס. אומר רש"י חזרה לימי אלומיה. בו ירח כנושים יש לבסת, ובתו ירפונים ופושטו אקמותים. כתוב, אתה רואי שבתי ילד בן. בקשה הגימור כמו שעוד מעט נוכיח, ואהבס מאבר בית לא סיירכם מקורא. היא הייתה כבר מעוברת ממוישה רבינו לפני שהוא החזיר אותה 3 חודשים. אז מה זה ותר רואי שכאילו שעכשיו ותר אחרי הנישואים השניים? אומר רבי דבר זבינה, מה שהזכירו כאן ותר לא שכעת היא ירתה, אלא כדי לדרוש, מה כשלי דוסו לאירוסו? מה אירוסו? עצם ההיריון, הכניסה להיריון שלא היא בצער, אף לידוסו שלא היא בצער, מכאן לנוש עם צדקון יויס, שלא יאויו בפיתקו של חבו, בגזר דין שלה ושטר גזרותיה, שהקדוש ברוך הוא קילל אותה ארבע ארבע יצבוינר והרוינר בעצב תל ליבונים, הצדקון יויס יולדות בלי צער. כתוב בשעה שנולד מוישה, אז אמו ראתה ותהי רויסו כי תויבו. מה זה כי תויבו? כמה פירושים. תניא, רמי יורי אמו תויב שמוי, קראו לו תויב. רבי יהודה אמו תויב יהיה שמוי. המנחם יהיה אמו הוגון הנביא וסירתה ברוח הקודש, הוא טוב שהוא הגון להיות נביא. אחרי אמו אמרים, מה זה תויב? תויב זה שלמות. נוילד כשהוא מול, לא צריך לעשות לו ברית. וחכמים אומרים, בשעה שנולד מוישה נשמא לבית כולו אור. כסיב אוכב ותהי רויסו כי תויבו, וכסיב אוסו בבריאה בראשית, וירא אלוקים בסור כי תויב. כתוב ותצפנהו שלושה ירוחים, למה יכלה להרביע אותו 3 חודשים? דלא אמונו מצרים, הם לא חישבו שהיא צריכה ללדת, אלא משעוד האדרמה שאמרו מרזיר אותה. 9 חודשים אחר כך, ויה וסמאה ברבית לא סייר לכם מיקוד, והייתה מעוברת 3 חודשים לפני זה, זה מכל מה שאמרנו מקודם, מזה שהיא יכלה להרביע אותו 3 חודשים, זה כיוון שהיא הייתה כמו מעוברת 3 חודשים לפני זה. כתוב וליוכלו ידע צפינוי, אם היא מרביעה אותו, אז אפשר הלאה להרביע, אמאי תצפנה ותאיזין. אלו, היה להם כזה פטנט למצרים. כל איחד אבו שם המצרות מסייע לנו כאחן שהם שמעו שנולד תינוק, או שיש סיכוי שנולד תינוק, ממתו ינוקוס, מביאו את התינוקות שלהם לבית, כאיחד לשמעינו ומאווה בעדיו. הביאו את התינוקות שלהם שיצעקו בבית, ודרך התינוקות, שהוא שומע תינוק אחר צועק, הוא צועק אחריו, וכך הם יכלו למצוא את התינוקות המורבעים. נחשיף, כתוב שהבאסקול אומרת, למי ימסו בשעה שהמצרים טבעו בים. איך חזו לנו, תחזיקו בים שואלים שואלים קטנים, אלא תינוקות שמחבלים קרומים וחרומנו סמודה. בשעה שהכרם שלנו היה סמודה, סמודה זה הפרי קטן, שהתינוקות שלנו, השואלים הקטנים האלה, הם גרמו שיוכלו לגלות את המרבועה שלהם, אז שיתבעו בים סוף. כתוב שאימו ותיקח לו תיבה אז גוימה. מה ישנה גוימה? זה חומר זול. אומר רבלוזו, באמת, יכלה לקחת עצים קשים שיותר ישמרו את הגוף שלו, אבל מכאן לצדיקים שמומוינם חוביב עליהם יויסם בגופו לכן היא לקחה דבר זול. וכל כך לא מו שככה צדיקים, לפי שאם פוישטים ידיהם בגזל, אז הם שומרים על ממונם. רב שמעון בן נחמני אומר לא, זה היה דווקא לקחת תיבה אז גוימה, זה חומר הכי טוב לזה. דוב אורך,
שיוכל לעמוד בפני דובו רך או בפני דובו קושי. אומר רש"י, בזה הוא משתמע יפה מן הכל, לפי שדבר קשה, כשהמים מוליכים אותו בחוזקו, הוא נתקל בסלעים, הוא נישוב ונשבר, הדבר כאן נתקל ונזדקר באבן אחוריו. כתוב, התחמרו, היא ציפתה את זה בחיימור או בזופס, תונה, חיימור מבפנים וזפס מבחוץ, כדי שלא ירח או יסוצה, דקרי אחרי השזפת, לכם בפנים היא לא כיסתה בזפת. כתוב, התוסם בויס היולד והתוסם בסוף. מה זה בסוף? אבל לא זורם הימסו, בחיבור של ימסוף ליאור. הרב שמואל בן נחמני אומר, אגם של עצי הרבה ששם קוראים לזה סוף, כי גדלים שם עצי הרבה שקוראים להם סוף, כי תכסיב קונה וסוף קומילו. כתוב, התירד באספרו לירחויץ על היהויר. שמה הפסוק מפרש לי? מה זה לירחויץ? מה זה משנה מה היא באה לעשות שם? אומר רבי ירחם שרבשים בירחם מלמד שיורדו לירחויץ לדבול לגרות מגילו ליוביו. וכי נועימו, שמי ששב ומתנקה מאבונו קרוי רחוץ, אם רוחץ השמס צוי אז בני סים וגוימו, שהוא רחץ אותה מעבירותיהם. כתוב ונערו יסיו, אויל חוי סספה סיור וגוימו. אומר רבי יחון, אין הליך הזו אלא לא שמיסה, כמר נראה, שהם נהרגו. וכי נועימו, אין אונחי אויל לחלומוס. מה היה? ותרס הטבע בתור חשוף, כי אם נחוזו, השפחות של הרעות דקובו להצול אלה מוישה. שרוצה להציל את מוישה, אומרו לו, גבירתנו, מנוגו שלו למלך בוס אבדום גויז רגזיר, עם כל עולם כולו מקיים מנויסו, לפחות בונו מנבייסו מקיים מנויסו. ואתו עברס הגזיר הסוביך, את מצילה את התינוק, בו גברי על המלך וחובטון את השפחות בקרקע והרג אותם. כתוב, ותשלח את המוסו ותיקחהו. רבי יהודה ומנחם נחלקו מה הכוונה המוסו. אחד אומר יודו, היד זה אמו, אחד אומר שפחוסו, לשון אמה. מנדו אומר יודו לכסיב המוסו. כך קוראים ליד, ומען דומה שפחוסו מדי לקסיב יודו. ולמען דומה שפחוסו, אמרס בו גבריל וחובתו מקרקע, אז כולם כבר מתו. עונה הגימור, דשיר לכו דאחת נשארה בחיים, דלעבורכה, כי זה לא דרך, דבסמלכה, למי כאן נחודו, שהבת מלך תלך לבדה. ולמען דומה יודו, לכתוב יודו. וקומה שמלון, עמוסו, שהיד התארכה להרבה עמות, דהשתרבי והשתרבו בה, דומה מה? כתוב בסרס מגילה, ששרבי תזוף של החשבי רויש, אז הוא יתארך לקראת אסתר. אז הוא ממשיך שם, הכין התומויצה בעמוסו של בספרו שהתארכה, והכין התומויצה בשיני רשויים. כמו שכתוב, מסכת ברוכות בפרק האחרון, בויג מלך הבושון, שהוא לקח אר על ראשו, רצה להפיל על כלל ישראל, ואיזה הנמלים עשו שם חור, זה הגיע לשיניים, והשיניים התארכו, וזה נתקע לו בשיניים, נכסיב, שיני רשויים שיברתו. אז גם זה התארך. ואומר, יש לו כשל תקר שיברתו, אלו שריבבתו, לשון השתרבו ולשון התארכות. כתוב, ותפתח שבה ספרו התפתחה, ותראי הוא, אס הילד, יש כאן כפלות, ותראי הוא, היא ראתה מישהו, אס הילד, ותרס, הילד מבועלי. או אמר רבי איסא בחנינא שרואה אסו שכינו אימוי, ותראי הוא אס השכינה, אס הילד עם הילד. והנה נער בויכה, קורא לי ילד, ותראי הוא אס הילד, וקורא לי נער, משמע יותר גדול. תונה בברייסא הוא ילד, וקוי לוי כנער. דיבר רבי יהודה, אומר רב נחם, אם כן אסיס לנו מויש רבינו בעלמום. הוא לוי, הוא צריך לשיר בביס המקדוש במשכון, ואתה אומר שיש לו קול משונה, אז הוא פסול לעבוד עשה שיר. אלו מלמד מה זה נער שאוססו לאימוי בתוך הטבעה חופס נעור עם בתי בדוגמה של חופה, אומרו שמו לא יעזקל חופוסי. כתוב שבא ספרו ותחמו אלו לבתו עם המיילדי או עברי עם זה, מינו יודו שהוא עברי, אומר רבי יסי במחנין השורה עשו יסי מול. מה זה מיילדי או עברי עם זה? או זה אומר רבי יוחד מלמד שנסנה בו שלא ימידה איתו, זה נויפל? ואין אחר נויפל, זה האחרון שנופל היויר, כי באותו יום הם ביטלו את הגזירה. ואין עוד אמר רבי לוזה, מה ידקסיב? וכי יאמרו עליכם, הגויים אומרים לכלל ישראל, תעשו כמותינו, דירשו לאוי וויס ולהידעוינים, המצפצפים והמהגים. אומר רש"י, הנביא קורא לשון גנאי לאוי וויס והידעוינים, שמצפצפים כעגורים ומהגים כיונים, מוציאים קול בגרונם, צויפים ולא יודעים מה צויפים, הם רואים משהו, מהגים ולא יודעים מה מהגים. זאת אומרת, ההצטגנינים רואים איזשהו סימן, אבל לא מפרשים נכון את הסימן. מה היה? ראו הצטגנין לפרוי שמוישון של ישראל במים הוא לא יקה. אז באמת הכוונה כמו שגימור רואה מהתוויון. אבל הם חשבו שהוא לוקה במים, עומדו וגוזו כל הבן העילו דיור את השליחו, כי אם נשגיעו למוישה, אמו הכניסת אותה לטבעה, והיא הפילה את הטבעה לתוך הים, הניחה את הטבעה ביהור, וזה מתתה המטרה, אומרים המפורשים, כדי שיחשבו שכבר לוקו, אומרו, תולי חזיני כאו סימן, הסימן נעלם, הוא כבר היה ביור, אז הוא כבר לקה במים, ואז בטל הסימן, בוטלו גזרוסיו, ושוב כבר לא הייתה הגזרה להטיל את התינוקות לים. הבאמת מסיים את הגימורי, מה שהם ראו, הצטגנין הפארוי שבמים הוא לא יקה, ואם אינו יודעים שעל מי מריבו הוא לא יקה,
בזה שהוא נחשש שהקדוש ברוך אמר לו לדבר אל הסלע, והוא עיקה את הסלע, זה הכוונה שהוא לא עיקה במים. אז זה מה שרב אלעזר אומר, שהם רואים והם לא רואים הם לא יודעים מה הם רואים. והיינו דומה רבי חומן בבחנינה, מי דקסיב, הימו מי מריבה אשר רובו. מה זה הימו? הימו שכבר דיברנו עליהם, שרו הצטגני לפארוי ותור. והיינו דקום אמר מויש, שיש מויס אלף רגלי וגויים. מה זה רגלי? כמו בשבילי. אומר להם מויש לישראל, בשבילי, רגלי, בשבילי, שיש מויס אלף ניצלתם כולכם, שכיוון שאני הפתילו אותי ליואר, אמי הטילו אותי ליואר, ביטלו מצרים בגזירוסו, וכך יכלתם להישאר בחיים. רבי חנינא בר פופא אומר, אוי סיום, שאימו הכניס אותו ליואר 20 ואוכל בדיסנויו. אומרו מלאכי השורס לפני הקודש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מי שעושה לו עם השיר על הים ביום זה? שיר הסיים היה בשביל שפסח הופעה לפניסן, כמו שרש"י מביא את החשבון, אילקה ביום זה, לכן באמת הוא ניצל. רבי יחיא בר חנינא אומר, אוי סיום, שישו בסיב מויו. אומרו מלאכי השורס לפני הקודש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מי שעושה לקבל תורה מארסינא ביום זה, אילקה ביום זה, אז הוא ניצל. אומרת הגמור, בישלים למנוע בשישו בסיב משכח, אסלו גימל יארכה. מתאים החשבון ותצפנו שלא יש ירוחים ואז ייתן לו אותו ליור. דום אמר, בשיבו בעודר מייס מוישה ובשיבו בעודר נוילד מוישה. הגמור בקידוש לומדת מפסוקים כמו שרש"י מביא שבשיבו בעודר מס. הגמור אומרת, שהרי אומר בן 120 שונו נויכי היום. מה זה היום? היום עלו ימיו ושנותה, זאת אומרת שהוא גם נולד בשיבו בעודר. אז זה מתאים לפי המנדומר הזה, ומשיבו בעודר ועד שישו בסיב, ואת לא סיירכה. אז זה בדיוק שלושת החודשים שהצפינה אותו ואז הפילה אותו ליור. אלא למנדומה ב-20 ואוכות בניסן, אז הוא הוטל ליאור על ידי אמו, איך המשכחס לו שהוא נולד בזיין אדר? עונה הגמור אויסו שונו מעוברס אויסו. ממילא והוא נולד בזיין אודור א', אדר ראשון. עכשיו, מה זה שלושה חודשים? רובוי של ראשן, רוב אדר א', כי חסר רק 7 ימים מתחילתו, ורובוי של אחרון רוב ניסן, כי חסר, כבר מחזיקים בחוף א' ניסן, באמצוי אודור בייס שלם. באמת, אומרים המפורשים, למה לא המתינה 3 חודשים מלאים? כי ידע שיום זה זה יום חשוב, חוף א', לכן הטיל אותו לים ביום זה. כתוב, התוימר החויסל בספרוי, האילר וקורוסילוך אישו מנקס מינו איבריויס. למה היא מדגישה מינו איבריויס? מה ישנה מאיבריויס? זאת אומרת שמצרית לא טוב לה? מלמד שירזרו למויש על כל המצרס כולם ולא יונק. ממילא היא אמרה, אולי אני אביא עברית, אולי ממנה הוא כן יסכים. למה לא הסכים לנקת מהמצריות? אומר. פשע עושה לדבר עם השכינו, הנה דובר תומי, אז באמת אומר רש"י, זה לא נקרא דובר תומי, רק הכוונה זו שאכילתה דברים טמאים, והתינוק תואם בחלב כל מה שהיא אוכלת. והיינו דכסי וסמי יאיר עדיו וגוימו. מה הכוונה למי יאיר עדיו, למי יאיר ושמו, למי הקודש ברוך הוא מלמד את התוירו? לגמולי מחולוב כתוב בהמשך הפסוק, מי שגמל והפריש את עצמו מחלב טמא, ולהעתיק משודיים משנעתק נעקר מהשדיים של המצריוס. כתוב, התוימו לו באספירו, פארו אליכי וגוימו, כתוב, התילכו אלמו. מה זה אלמו? אמר רבי אלעזר מלמד שהולכו בזריזוס כאלמו. אלמו הכוונה שכל כוחה עליה. כמו כתוב בפסוק חזק ואמץ, והתרגום של אמץ זה אלם. השמו מנחמינו אמר לו, אלמו שאלימו את דברו. היא לא סיפרה שהיא אחותו, ושהיא הולכת לקרוא לאמו. כתוב שאמו הגיעה, והתוימו לו באספירו, הליכי את הילד הזה. אמר רבי חומי ברבי חנינא משנא בו, בס פארוי, והיא נודעת עצמה מסנה בו, אי ליחי, הו שליחי, הרי לך בנך. ואני אתן אסחורך, אומר הבחורם במבחנינא, לא ידע יון לצדיקים שמחזירינו אין אבי דוסון, אלו שנויסטים להם סחורן, עוד קיבלה שכר על זה שהיא מניקה את בנה. כתוב, התיקח מרים הנביא, אחוי סארונס, הטויף ביודו, והיא שרה את השיר ביחד עם כל האנושים בשיר הסיים. מה זה אחוי סארון? אחוי סארון ולא אחוי סמוישה. אומר רב אמרו אמר רב, ואמרי לו אמר רב נחמן אמר רב. מלמד שויסו מסנא בו כשהיא אחויס ארון. התיקח מיום הנביאו, את הנביאות שלה היא אמרה בעודה אחויס ארון לפני שמוישה נולד. מה הייתה הנביאות? והיא מרס אז, אסידו עם מי שתילד בן שמוישה יש ישראל. וכים שנוילד מוישה נשמע לו כל הבית כולו יאיר כמו שהזכרנו מקודם, עומד אוביו ונושקה על רוישו. הוא הבין אם הבית התמלא אור, עומד לו ביטי נזכה עם עודו ואוסך, כנראה שהולך להושיע את ישראל. והקים שהטילו ליאיר, אמו הוא צריכה להטיל אותה ליאור, אומה דוביו בתופך על ראשו, אומה לא ביטי, איך הוא נבוא עושה, הוא דפק על הראש, והיינו דרסיב, ותיסצה ואחוי סמרוכויק, לדי יומה יאוס אלוהי. היא הלכה לראות ללידה, מה יהי בסויף נבואוסו, ובאמת, הנבואתה התקיימה לבסוף, אחרי 80 שנה, שמוישה רבינו הושיע את כלל ישראל ביציאת מצרים. עד כאן דף י' בייז.